אז אני מאיה, אחותו של רן, אחותו הצעירה, הקטנה. אנחנו נרגשים להיות חלק מיום העיון דרך הנשר בשמיים. יום זה כל כך מתאים לרן שלנו, שעוד לפני שהיה טייס, היה צפר. צפר חובב בגיל הנעורים, לפני שהוכשר כטייס בחיל האוויר, וצפר מקצועי לתקופה קצרה, לפני שהפך את הטיסה למקצוע. רן שלנו היה ממש כנשר, אגב הציפור האהובה עליו. משפחתי, חברותי, משרה ביטחון, דואג גבוה בשמיים, לגמרי מלך אצילי. רן הלך מאיתנו בגיל 49. את ציון יום הולדתו ה-50 עשינו בגמלה, במקום שכה אהב, המקום שבו השתתף בחפירות ארכיאולוגיות כנער, והמקום בו מקננים היום נשרים. בלעדיו, לזכרו, שחררנו נשר שהחלים מפציעה, שטס בחזרה חופשי לשמיים הפתוחים והכחולים. רן הספיק לעשות המון דברים מרתקים בחייו הקצרים שנגדעו באחת, כאשר היה בסיום. היו מעט דברים שהוא חלם לעשות וטרם הספיק, אחד מהם זה לעשות את הסובב הנפורנה לכבוד יום הולדת 50, והוא גם לא הספיק להשלים לימודים לתואר אקדמי פורמלי. אין מבחינתנו דבר מתאים ומרגש יותר מאשר להיות חלק מיום העיון הזה, שהתוכן שלו כולו מדבר רן. כאן באוניברסיטת תל אביב ולהעניק מלגה לאנשים הפועלים בתחום, ובדיוק כמו רן אוהבים טיסה, תעופה וצפרות. תודה מיוחדת ואישית לפרופסור יוסי לשם, שהיה גם חבר אישי וגם מורה לדרך עבור רן. תודה כמובן גם לקרן הדוכיפת ולהרצל בודינגר ואסף אגמון ממכון פישר, ודן אלון ממרכז הצפרות והחברה להגנת הטבע על ארגון היום. מאחלים לכם המשך יום פורה ומעניין. תודה.